שלום לכולם, אנחנו כאן במשכן לאומנויות בבאר שבע עם עוד סרטון של המוזות לא שותקות. אני רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסימפוניית הישראלית באר שבע, ונמצא איתי אילי לאצ'ין, הצ'לן הראשון שלנו. לפני שנתחיל אנחנו מבקשים שוב לאחל החלמה מהירה לכל הפצועים, להשתתף בצער של המשפחות וכל מי שאיבד את יקיריו, לאחל לכוחות הביטחון הרבה הצלחה ושיבה בטוחה, וכמובן שיבה מהירה ומיידית של כל השבויים, החטופים והנעדרים. היום נמצא איתנו כאמור אילי, שהוא הצ'לן הראשון של התזמורת. הוא ינגן לנו פרלוד מתוך סוויטה של באך, ונדבר על זה עוד מעט. אבל לפני כן הייתי רוצה לשוחח איתו קצת, משום שאילי הוא עולה חדש, הוא הגיע לארץ לפני חודש והצטרף לתזמורת, והנה הוא מוצא את עצמו בסיטואציה יוצאת דופן. Hello, Eli. Hi. How are you doing today? Doing well. Doing well. Would you tell us a little bit about your feelings, having arrived in Israel just a month ago, a new job in an orchestra, a new beginning, and all of a sudden such an unprecedented situation? Well, I think first I should definitely say that I'm very happy to be here, and regardless of the situation, I'm still happy to be here. And when I first arrived in Israel and started the first day of the job here, I felt so welcomed, and it's interesting to come from a country like America where there are very large Jewish communities, but to be here in a place that feels almost like one large Jewish community, and to feel like I have care and support, especially throughout this situation, it's been monumental for me. So the situation is very sad, and I'm hoping and praying that it can be figured out and solved soon, and for now we just have to be strong and keep making music. How's your family feeling about the situation? Your parents are back in the States. Mm-hmm. So my dad, he's Israeli, and he served in the military here. So for him, this is a normal situation, every few years. But as you and I have spoken about this before, it's completely unprecedented, and they're very worried. My mother calls me every day, of course. The same times every day on the dot, and I feel the support from home too, and I know that if they could be here they would be here, but I think it's best for them to stay back home for now. And how do you feel about the incredible support that we get in Israel from the American president? Israel's number one ally and vice versa has always been America, and the two entities cannot really survive without each other. Their national security cannot survive without each other. The intelligence factor from Israel helps America tremendously, and the aid from America helps Israel as well in unimaginable ways. So I'm very grateful that Mr. Biden came here and said what he said, and showed his unwavering support for Israel, because that's what we need here right now. Thanks a lot, Eli, and let's enjoy your playing of Bach. Thank you. Thank you. כמה מילים על הקטע שנשמע היום, פרלוד של באך מתוך סוויטה ראשונה לצ'לו סולו. בואו נעשה שנייה סדר במושגים הרבים שהיו במשפט הקצר הזה. קודם כל פרלוד. פרלוד זה קטע מקדים. בעצם כמו המילה פרולוג. פרולוג זה קטע מקדים בדיבור, ופרלוד זה קטע מקדים בנגינה. מה מאפיין את הפרלוד הזה? הפרלוד הוא למעשה קטע שאין לו צורה מוגדרת. בניגוד למה ששמענו עד עכשיו, שבדרך כלל בנוי בצורה של א' ב' א', ראינו אצל מלחינים מכל מיני תקופות וכל מיני סגנונות, הפרלוד דווקא הוא קטע חופשי. הפרלוד הספציפי הזה בנוי בצורה של פשוט תנועה בלתי פוסקת, שנשמעת כמעט כמו אלתור. אם זה מזכיר לכם בסרטון הראשון ביותר את האימפרומפטו של שוברט, שהוא כביכול קטע
של אילתור, אימפרוביזציה, ודווקא היה בנוי בצורה מאוד מאוד ברורה, כאן הפרלוד באמת נשמע כמו אילתור אחד רציף וארוך. פרלוד של באך, 2 מילים על באך. באך חי במאה ה-18 בגרמניה, ולפחות בעיניי יש בתולדות המוזיקה באמת גאונים, ארכי גאונים. הגדול מכולם מן הסתם הוא בטהובן בתחום המוזיקה קלית, ורדי בתחום המוזיקה האופראית, אבל מעל לגאונים הגדולים ביותר בהיסטוריה של תולדות המוזיקה המערבית, יש 2 מלחינים, באך ומוצרט. זה כבר לא מלחינים, זה פשוט השראה אלוהית שזורמת ישירות דרכם אל תוך המוזיקה שהם כותבים. אז הנה באך פרלוד מתוך סוויטה לצ'לו. אז סוויטה זה בעצם מחרוזת. גם במלון דרך אגב, סוויטה זה פשוט שרשרת של חדרים. סוויטה זאת מחרוזת של קטעים. במקרה שלנו מדובר על ריקודים, אבל אנחנו לא שומעים ריקוד, אנחנו שומעים את הפרלוד לריקודים. זאת אומרת, הקטע המקדים למחרוזת. ולבסוף, סוויטה לצ'לו סולו. הצ'לו שכבר פגשנו בקטע השני, בסרטון השני, בסדרה שלנו, הצ'לו הוא ממשפחת הכינורות, כמו כינור גדול, וצ'לו סולו, זה אומר שהצ'לו מנגן ללא שום ליווי, לא פסנתר, לא תזמורת, לא כלים אחרים. באך יודע לכתוב לצ'לו ודרך אגב גם לכינור בצורה כזו, שזה נשמע עשיר ומלא ואין שום צורך בכלי נוסף. אז פרלוד של באך, מתוך הסוויטה הראשונה, יש 6 דרך אגב, לצ'לו סולו. מה שהייתי רוצה שתשימו לב אליו, בגלל זה שמדובר בכלי אחד, כמו בקטע של הכינור של פיאצולה ששמענו לפני כמה ימים, יש בעצם ניסיון מוצלח ליצור מצב של כאילו 2 קולות בתוך הכלי הזה. כל אחד נמוך שנותן את הבאס, וכל אחר שמנגן את התווים העוקבים ברגיסטר יותר גבוה. עכשיו, שימו לב לדוגמה שהיא פתיחת הפרלוד, ונסו לשמוע איך הבאס כל פעם מופיע, ואחריו רצף של צילים, ושוב באס ורצף של צילים. וזה למעשה יוצר לנו אשליה של 2 קולות ולא אחד. הנה. אם הצלחתם לשים לב, מצוין. ואם עוד התקשתם, אז בואו תשמעו עוד דוגמה מקטע בהמשך הפרלוד, שבה שוב אפשר לשמוע את הבאס, ואחריו רצף הצלילים, ושוב הבאס ברצף הצלילים. נסו לחדד את האוזן ולהרגיש איך בכלי אחד יש למעשה 2 קולות. אתם זוכרים שבסרטון הראשון ביותר אמרתי שבמוזיקה קלאסית מאוד עוזר כשיש לנו קצת אוריינטציה, קצת סימנים להתמצאות. אז הפרלוד הזה שהוא בעצם רצף ארוך של תנועה, באך באיזושהי נקודה באמצע הפרלוד עוצר על צליל גבוה. והעצירה הזאת מאוד משמעותית, משום שהיא עוזרת לנו גם להתאוורר, גם לאוזן, לנוח שנייה מהתנועה הבלתי פוסקת, וגם נותנת לנו תחושה של מקום, של כיוון בחלל של הזמן. אז הנה, שימו לב לתנועה הבלתי פוסקת שלפתע נעצרת על צליל גבוה.
ולסיום, עוד דוגמה אחת לצורה שבה באך יוצר תחושה של שני קולות, למרות שמדובר בכלי אחד. לצ'לו, כמו לכינור ולכלים אחרים מאותה משפחה, יש 4 מיתרים. באך, בקטע שנשמע עכשיו, בתוך הפרלוד לקראת הסוף שלו, למעשה גורם לנגן לנגן על 2 מיתרים לסירוגין. מיתר אחד פתוח ונשמע כל הזמן באותו הצליל, ובמיתר האחר הנגן מקצר את המיתר עם התנועה של האצבעות ומפיק צלילים שונים. בצורה הזו יש לנו למעשה כאילו 2 קולות, או לא כאילו, ממש 2 קולות, המיתר הפתוח והמיתר האחר שבו משתנים הצלילים, וזה שוב יוצר תחושה של עושר ושל רב קוליות, בזמן שבעצם יש לנו רק כלי אחד. בואו נשמע את הפרלוד של באך מתוך הסוויטה הראשונה לצ'לו סולו, בנגנתו של אילי לצ'ין, הצ'לן הראשי של הסימפוניית הישראלית באר שבע. מקווה שתהנו, מצפה לראות אתכם בסרטונים הבאים, ובעיקר מאחל לכולנו ימים שקטים. תודה ולהתראות.